מה עושים שנתקעים בלי מזומן? אפליקציה חדשה בשם סלינג באה לתת פתרון הן לסוחרים והן ללקוחות להשלים עסקה באמצעות הסמארטפון. מה סלינג עושה? סלינג בעצם מעצימה סקטור של עסקים זעירים, מאפשרת לעסקים הזעירים שנותרו מחוץ למעגל האשראי, מחוץ למעגל הטכנולוגי, מאפשרת להם להתחיל לקבל תשלומים מכל מי שיש לו סמארטפון בסביבה שלהם. איך זה קורה? בעצם אנחנו מציידים את בעל העסק הזעיר בקוד זיהוי ייחודי, הקוד הזה מופיע על צמיד שהוא נוסע על הזרוע שלו, הקוד שאנחנו שמים על גבי הקאונטר, ובעצם הלקוח מגיע, סורק את הקוד הייחודי הזה, מזהה את בעל העסק ומעביר לו תשלום במקום. ומה העמלות של הסיפור הזה? 1.5% עמלה מהצד של הסוחר, של בעל העסק, זהו. מדוע פתרון כמו סלינג נחוץ? אז העסקים הזעירים נותרו מחוץ למעגל האשראי, הבנקאי והטכנולוגי, ובעצם נותרו עם דרך אחת לקבל תשלום, וזה מזומן. מטפלים, מורים פרטיים, בייביסיטרים, דוג ווקרים, כל העסקים הזעירים שבעצם צריכים לצאת מהמעגל הזה, וכשהם עומדים מול לקוחות בני ימינו שאין להם כסף מזומן עליהם, הם בעצם נמצאים בנקודה שהם לא יכולים לסגור דיל מולם. ואנחנו בעצם מאפשרים להם לקבל את התשלום מכל מי שנמצא סביבם, בלי צורך להצטייד בחומרה, בלי צורך להצטייד בקורים מיוחדים, בלי שבבים, בלי כלום. עכשיו להצטרף לשירות ולהתחיל לעבוד איתם.